ועתה אל תעשבו ואל יחר בעיניכם, כי מחרתם אותי הנה. ראשי הסבר, שלא יתחיל לריב ביניהם, מי יזם את המחירה של יוסף? למה מכרנו את האח שלנו? למה עשינו דבר כזה? מראים, אתם לא אשמים. זה הכל גזר למעלה, כי למחיה של אחן אלוהים לפניכם, גלו וידעו המלאכות ברוך שהגיע הזמן שרעב, וכולם באים למצרים, שלחותי לתני הראשון בשבילכם. שרעב תבוא אליי, אני אתן לכם שפע. אומרים בהמשך, לחם לפי הטף. וחלקי ליוסף, תביאו את אחיו את כל בתביהם, לחם לפי הטף. מה זה לחם לפי הטף? לכאורה כוונה בסמסום, בדיוק. כמה נפשות יש לכם, וכל אחד מגיע 200 גרם לחם ליום. לא ככה לפי הטף, כתוב בגמרא, תינוק דרכו לפרר. כשהתינוק אוכל, הוא דורק קצת פרורים פה, פרורים שם. לכן לחם לפי הטף. הביא בחשבון שהטף, הקטנים, אוכלים קצת יותר, כי הם זורקים הרבה. לכן לחם לפי הטף, נתן להם לסובה. אם היה מישהו אחר נותן להם, מי יודע אם ייתן להם לסובה? לא ייתן להם. כי זה שנתיים הרעב וחיר בארץ. עברו שנתיים עם הרעב, תראה כמה קשה להם הרעב בשנה האחרונה, והרעב כביד בארץ, אין מה לאכול. יעקבים אמרו, תלכו מהר. אבל יש לכם עוד 5 שנים אשר אין חלש וחסר. לפי חכמים, 5 שנים אלה התבטלו. הגיע יעקב, וכל היום בורח. אבל לפי הפשט, מה שכתוב בסוף פרשה ולחם אין בכל הארץ, זה אחרי השנתיים. עוד 5 שנים סבלו וסבלו וסבלו. אין הוכחה פסוק שהרעב פסח בבית יעקב. הרמב"ן בני אומר, אפשר לפרש אחרת. ויש לחיל אלוהים לפניכם, לפני שאתם תבואו, לשום לכם שרת בארץ ולחיות לכם לפתע גדולה. ועתה לא אתם שלחתם אותי הנה. כאן זה הפסוק שאפשר להוכיח ממנו שמה שעושים רוב החזנים בישראל, שברביע לא מעריכים, בשני גרשים מעריכים הרבה, הפוך צריך להיות, ברביע מעריכים יותר. למה? ועתה, לא פסיק, לא אתם שלחתם אותי הנה, ועתה רביע, לא אתם שני גרשים, מה הם עושים? ועתה לא אתם נרדמים שמה, ועתה לא אתם, אז מה אתם? אתם לא. שלחתם אותי הנה, לא ככה, לא אתם שלחתם. מספר באהרון אהרוני, שהוא ממונה על לימוד הטעמים בכל רחבי המדינה. כבר פעם אחת, יצחק רבין התפלל בליל כיפור בבית הכנסת הגדול בתל אביב. והוא חזן. אמר, היה משמע שמיעו, והיה רביע. להבה שני גרשין. עשה כל כך סציל בשני גרשין כמעט. יצחק רבין נפל מהכיסא. אני סיפרתי את זה, אמר, תגיד, יגידו שאני הרגתי אותו. טוב, הפך לא הרג אותו. הוא לא מת בכיפור, בלבד את המוח הזה. אבל הוא עשה טעות. היה צריך להאריך בבהיה יותר מלהבה. והיה רביע. ולהבה מחוברת להבת השם. אותו דבר כאן. ואתה מפסיק. לא אתם שלחתם מחוברים. כי האלוקים, מה זה? כי אלה האלוקים. הוא שלח אותי. אנשים חושבים שהם עושים, והם עשו, ואנחנו מנינו את פרוי, הכל בלוף, הכל מוכתב למעלה. הוא הסימני לאב לפרעה. מה זה לאב לפרעה? מעל פרעה? כוונה חבר לפרעה. ככה ראשי מפרש, אברך דין אבא למלכה, חבר של המלך. נכנס אליו כמו נכנס לבית שלו. מה אומר פרעה היום? כך וכך. נעשה חוק ככה, נעשה כל המסים ילכו למלך, כן, בשמחה, תביא, תביא, כמה שיותר. ולאדון לכל ביתו, ומחשב חד את מצרים. ולכן עכשיו מהרו ועלו אל אבי. למה בעלו? כי ארצה היא גבוהה מכל הארצות. האמת קשה להבין את זה. מה זה ארצה היא גבוהה? זה כדור. אין בכדור נקודה אחת שתאמר, נקודה זאת גבוהה מחברתה. קח כדור, תבוא אותו מכאן, מכאן ומכאן. כל מקום, הנקודה הזאת הייתה גבוהה, תוריד קצת. תהיה נמוכה ושנייה לגבוהה. אתה מסביר אומר, גבוהה ברוחניות. ואמרתי אליו, כה אמר בנך יוסף, סמני אלוהים לידון לכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד, סמני אלוהים זה יתרוס, למה אני לא בא אליך? כי אני לא יכול לבוא. אני מטפל בכל המצרים כולם, כולם נפלו על הראש שלי, לכן אתה רדה אליי. פעם בא מישהו כתב ספר על בראשית, שלח לי מתנה. ראיתי שם, מה זה רדה אליי? מה אתה נותן פקודה לאבא שלך?
די לה. זאת אומרת, אתה לא יודע. רידה בהי פירושה בבקשה. ועתה לך משתחך על פרעה. כלומר, שיש היא נוספת בסוף הסיבוי, שם בקשה. אדוני שמע, אדוני סלח, אדוני הקשיבה, ועשה את האחר. אתה יכול לומר שמע, סלח, הקשיב, ההי בסוף הסיבוי, פירושה תעשה טובה, רידה אליה. ואל תעמוד גם כן, זה לא פקודה, אל זה לשם בקשה. אל תשלח אתך לנער, תעשה טובה, אל תגע בו. ככה ראינו כמה פעמים, שאל זה לשם בקשה. לכן ברכת המזון אומרים, ואל תצריכנו לדמת בשר ודם. מי שגרסה, ונא אל תצריכנו. כי חשבו אל, זה פקודה, אל תצריכנו. אדם תהיה פקודה לקדוש ברוך הוא? לא. אל פירושה בבקשה, אל תשלח. אל כחרה השם לשלושת המלכים האלה, לתת אותם ביד מואב. והיום אמרות עליהן, אל נא אדוני. מה תרגום של אל? נא, ובעו כען, ובעו בבקשה. ובעו כען רבותיי. המלאכים, אל תגיעו בסוער, תנו לי לעבור לשם. אז אל לשם בקשה, רידה לשם בקשה, ואל לשם בקשה. וישבת ברז גושן, ואתה קרוב אליי. יוסף סדיק ידע שאם האחים שלו ישבו במצרים, עלולים ללמוד מכל התועבו של מצרים. לכן, תשב ברז גושן, עיר שדדית, תשב שם בשקט, תנחו בדרך של התורה. היום גם כן, תרוצים להסיד ישיבה, לא מסדים אותה במרכז העיר. פעם, נחרבה שבת פורת יוסף, בעיר העתיכה. אז חיפשו מקום אחר. מה עשו משהו? קרוב במרכז ירושלים. ואז רעתי אמר לו, זה לא מתאים. בישיבה צריך להיות מקום מבודד, מקום שאפשר להתרכז בו בלימוד. מקום שאדם יוצא, לא יראה כל מיני דברים לו בסדר. יושב ללמד תורה, הוא כולי הבל. היום אדם יושב מקום של תורה, שררה עובד, לא עשינו 4 שעות, 48 שעות בממה, לא הייתי מנוחה לבן אדם. הוא ישבת ברז גושן, זה גם רמז, מה שאני אמר חכמים, שיעקב שלח את יהודה לגושן, להורות לפניו גושן, לפתוח שם ישיבה. זה מה שאמרו, ישבת ברז גושן, תעשי ישיבה ברז גושן. והיית קרוב אליי. אתה ובניך, אני בניך וכולי. וחלקנתי אותך שם, עוד 5 שנים רעה, פנתי ורש, פנטית מסכן, ככה תרגום. אם כל הזמן תלכו ותבואו, תלכו ותבואו ותבואו, צריכים לשלם. והתרחה והנסיעה, זה לא פשוט. תרתם תהיו חרובים על זה. יוסף עושה כל מה שיכול לשכנע את אביו, את יעקב אבינו, שיבואו בגורל אדם. אחר כך, והנה עיניכם רואות ועיני אחי בני ימין. אתם רוצים הוכחה שאני יוסף, שאני לא שם את עדכם? כפי אדבר עליכם. עכשיו דיברנו, עד עכשיו דיברנו, על ידי מתרגם, כי המילס בנו את המחשן דבר אתכם בעברית, בשפה שלכם. והגרתם להביא את כל כיבודי במצרים, ואת כל אשר ראיתם, ומהרתם, והורדתם את אביהנה, תביא אותו מהר. כי יוסף כל רגע, ברגע חושש, אולי אביהו פטר מן העולם, בין 130, והשנים מתחסרות והולכות. יוסף למשל, למרות כל הכבוד שאלו, חי 110, שלו בינו 120, ויעקב כבר היה אז בין 130. נכון לגבי ההורים שלו, פחות בהרבה, אבל בכל זאת, הוא היה חולה. בהמשך רואים שנסעו אותו בעגלות, הרימו אותו בעגלות, ויעשו בין ישראל את עקב אביהם, ויתפם את נשיהם בעגלות, ששלח פרעה להסיט אותו. גם כשבא לפני פרעה, הוא יביא יוסף את עקב אביהם, ויעמידהו לפני פרעה. חשרו לעקב אביהם ולקחו, יוסף תפס בידו, תמך בידו. תעמוד, תברך את המלך. אז יוסף כל רגע חושש מה בחי או לא. ויפור הצברי בני אבין החיבועים, כל בני אמין וכן צברה. פה יש דקדוק. יוסף נפל הצברי בני אמין וגם בחה. ובני אמין בחה בלבד. יוסף עשה שתי פעולות, ואני מנסה פעולה אחת. ראשי לומד מכאן, וזה מדברי חכמים. יוסף ראה ברוח הקודש שבית המקדש ייבנה בחנכו של בני אמין. הוא נחרב פעמיים, ולכן הוא גם נפל וגם בכה. אבל בנימין ראה שיש בית המקדש לפני כן משכן שילה. משכן שילה, לפני שהגיע המשכן לירושלים, היה בשילה, עיר שמה שילה. שם היה עילי הכהן, ושם עילי חופני ופנחס, כהנים לשם. זו הפטרה נפלאה של יום ראשון ראש השנה. ועלה האש, העומר, הוא מימים,
להשתחוות ולזבוח, לשם סבוחות בשירו. כמה זמן התחיים השירו? 369 שנים. כהרמן כותב חשבון, מתחילת חוד ותבחירה. וזה רמוז ותעלים. ויתוש משכן שילו, אוהל שכן ואדם. שכן, 370. בשנת 370, ויתוש משכן שילו. נפל משכן שילו. והתגלגלו עוד לנו וגבעון עד שנבנה את המקדש בירושלים. לכן בנימין עשה פעולה אחת על משכן שילו. ויש זה בעשה שתי פעולות, ויפול ויבק. ונשך לכל אחד ויבק עליהם. גגע להם, 22 שנה, ואחרי כן דיברו אחר אותו. אחר, קשה להם לנשך אותו, לבכות אותו, לא יכולים. למה? פעם התחזרו אליו, חלו בעל החלומות, לכל נרגיון. פתאום עכשיו, אל דיברו איתו, טוב, בסדר, טוב, הכל בסדר. ויקחו נשמע ויתפרעו לאמור, כל האנשים מתלחשים סביב הבית, התחילו לדבר, לדבר עד שהגיע הדבר בית פרעו. פה אומר ראשי, בית פרעו, בבית פרעו. בבית פרעו, חסר בית. הרשב"א באיזה מקום כתב, בתשובה, תו כף גימל, אמר, יש פסוק, בבית אלוהים נהלך ברגש, חסר בית, בבית אלוהים. וזה דברו נפלאים. פסוק כתוב, בבית אלוהים נהלך ברגש, הוא כתוב בית, כתוב בבית. הרשב"א התכוון על הפסוק הזה, אבל בזכרונו התחלף בית פרעה עם בית אלוקים. יש רמז יפה, בבית אלוקים נהלך ברגש, אפילו ימים של חורף, שיש ברד, ויש רוח, ויש גשם, ויש שלג, תלך לבית הכנסת. נהלך ברגש, בית רמש, בית רש ג' שין, ברד, רוח, גשם, שלג. זה כתוב בספר תולדות אדם, המקור משו דבר שמואל. אז נשמע הכל בבית פרעה, והאחים שלו יוסף בא, עכשיו חשכן יוסף בודד, מפוגיה, רוח אלוקים בו, מפה באש הזה. יש לו משפחה, יש לו אחים, טוב מאוד. פרעה נותן הוראות ליוסף, תגיד לאחים שלך, טענו את בערכם, תביאו את כל החמורים שלכם, תמלא אותם, כל מיני מסעות. הולכו, בואו ארץ הקנה, תלכו ותבואו לשם, ותחו את אביכם, ובואו אליי מיד. תן לכם את צור ארץ מצרים, ויאכלו את חרב הארץ. ראשי אומר, נבא ואינו יודע מה נבא, סופם לעשותה כמצולה שאין בה דגים. פרעה אומר להם דברים כאילו בנבואה. תחו כל מה שיש במצרים, תלכו. מנין לנו הדבר הזה? אומר רבי יוסף חיים הרב שלך, אומר, זה משל יפה. פעם אמרו למלך שיש לך שר פלוני, עשיר גדול, בנה ארמון על שפת הים. ארמון על שפת הים, אין לי ארמון כזה, למה יש לו? בוא נלך לבקר אותו. בא המלך, היה שני שרים, אמרו, איזה ארמון יפה יש לך. אני יכול לבוא מדי פעם? אמרו, כן, ודאי, אתה יכול לבוא כל פעם. זה ארמון שלך. מחר המלך שולח את האנשים שלו, תגידו לשר שיפנה את המקום הזה, יצא מכאן. אז אמרו, מה עשיתי? לא קיבלתי אותך מסוים. אמרו, לא, קיבלת אותי יפה מאוד. אבל אתמול אמרת לי, זה ארמון שלך. אז זה שלי, תצא חוצה. אמרו, אני אמרתי דרך כבוד. אמרו, אין משחק עם המלח. אמרת לי, זה ארמון שלך, אז הוא שלי, תן לך איזה מקום אחר חתן. אז כאן, פרעה יסר מהפה שלו, יאכלו את חלב הארץ. כל טוב ארץ מצרים תן לכם. בסוף ככה היה. ישראל אכלו את הכל, כלי כסף, כלי זהב ושמלות, מגיע להם הרבה יותר. פעם, בימי אלכסנדר המוקדון, באו המצרים, עשו תביעה. בימינו עשו עוד פעם. אמרו, קחתם כלי כסף, כלי זהב ושמלות, כל הדברים האלה, לא החזרתם אותם. בואו נעשה חשבון, כמה זה עולה כסף, כמה ריבית, ריבית ריבית, ובהצמדה, 3,000 שנה, זה אמרו בימינו, ובימינו קצת מוקדום רק 1,000 שנה, 1,500 שנה. אף אחד לא ידע לענות, בא יהודי אחד, שאלה יפה תואר, שמו גביעה בבסיסה. אמר לחכמים, אני אלך לענות. אמרו, אם לא תעני, אמר מה נפשך. אם אני עניתי, אני אותו. אם לא עניתי, אמר להם, אני הקטן שבהם, יבוא אחים גדולים, יענו יותר טוב ממני. טוב, בסדר, תלך. הלך למלך של מצרים, לאלכסנדר מוקדון, אמר לו למלך, עבדנו אצל הכלבים האלה 210 שנים, 60 רבו, עבדנו אנחנו, נשינו ובנינו, שיצאנו לנו שכר עבודה, שכל השנים האלה, אחר כך נתחשבן, למה מגיע יותר. אמרתנו תשובה, אמרו, תן לנו למלך זמן,
תן לה שלושה ימים להגיד תשובה. שלושה ימים שברו את הראש, אין להם תשובה. יש להם מוח של מר המשיב, אין להם כלום. אז אין תשובה, ברחו. השאירו את הראש שלהם מלאים, והייתה שנת שמיטה. באו היהודים ואכלו את הכל בראש, ואכלו את חילה בארץ. מנשם יטעו אותם. לפני כמה שנים, לעשרים, שלושים שנה, בא שגריר של מצרים וישראל, שחטתי משהו שלו, מוחמד בסניר. מראה, מגיע לנו כך וכך. אנו לא את התשובה של הגמרא, שאתה בלם תפה. ואתה סוביתה הזאת עשו. חול לכם ארצים עגלות, תפחים ונשיכים. כי באותו זמן היה אסור לרכב על עגלות. מאיפה אני יודע? כתוב שמה, ולעדיך לא ירים איש את ידו ויתרגלו בחודש מצרים. מפירוש, אדם מצרים צריך להרים את היד, היה רישיון מיוסף. אני אעשה, אני יכול להרים את היד? טוב, תרים את היד. יכול להוריד אותה? עוד פעם. ויתרגלו, אדם לא יכול לזוז, לא יתרחק כך. אז אנקלוס אומר, את ידו לקחת כלי נשק, אסור ברשות. ויתרגלו לרכב על סוס. היום חומות במדינות ערב, שאסור ליהודי לרכב על סוס, רק על חמור. כי היהודים בשבילם זה עם לא שווה. אז הם רכבים רק על חמורים. עכשיו שיש עגלות המסוסים, דבר חשוב מאוד. מסענו במסכת סנהדרין, יש חוק במצרים, אין פרה וחזרה יוצאה מאלכסנדריה של מצרים עד שמעקרים אותה. סוסים גם כן, זה דבר נדיר. והם רק להרבילו סוסים ולהשיב את העם מצרימה, למען הרבו סוס. אז כאן יש לך עגלות עם סוסים, תחו את אביכם, תבואו לכאן. ואין לכם את החוס על כליכם. פרעה שמע שיעקב אבינו חרד על כל פרוטה. צדיקים אמונם חביב עליהם יותר מגופה. איפה ראינו את זה? כתוב, הוא יבטל יעקב לבדו. למה נשאר לבדו? למה? דרכם כולם, מה יש לך? הוא שכח פחים קטנים, וחזר בשביל הנזכרי, שאכלנו שם כמה קדים קטנים, וחבר עליהם, אז הוא חזר בשבילה. ואמרו רמז בשם הרב חידה, ויבטל יעקב לבדו, תקל לבדו ללכדו, אלו זיקת קטן. יעקב אביכם, סכן, כל פרוטה תרח עליה. ולכן הוא חס על כל פח קטן. אבל אתם, את עסוקה, את עסוקה אביכם. כי יש לכם כאן כותוב ארץ מצרים, תזלחו, אין דבר. זה דברי פרעה. ואז רב ניסיון, תלם יש סיבה עגלות על פי פרעה, ותלם סדר לדרך, וכולם נתן את חליפות סמלות. ולימין נתן 300 כסף, וחמש חליפות סמלות. ומי נתן לו חמש? והגמרא שאלה, איך גורם קנה בין האחים? לפי הפשט, אין קנה, אין קשה. למה? בנימין זה אחי ממש, זה אחי בנימו. וישר, אחי מן האב. לכן אבל לא יקנה. ותאם אמרו שיש קנה, יעקב כשנותן לאחד הבנים קטונת פסין, ולכולם לא, מה ההבדל? אנחנו כולנו בניך, מה יגיד להם? לא, זאת האמא שלו, זה אשתי עקרית, זה עוד מוסיף קנה. למה, לאה אמנו לא טובה? לאה אמנו שישה בנים ובת אחת, רחל בקושי בן וחס, בן השני הלכה. למה אתה זוכר רק את יוסף? לכן אמרו שעל זה נענש. אבל כאן כשיוסף נותן לבנימין, זה אחי ממש. כמו שנתנו למעלה, חמש ידות. ויתר במסד בנימין, שבנסות קונה חמש ידות. זה הפשט. ולאביו שלח כזאת עשרה חמורים, שים אותו מצרים. שים צדיק, אוהב כל כך את הבא שלו. למד אותו תורה, עשו אותו תלמיד חכם. הביא לו אוכל בסוף, אותו מצרים, יין ישן וכולי. מה שאמר, יין ישן שדעת זקנים נוחה ימינו. ראיתי בספר, אומר, מה זה דעת זקנים נוחה ימינו? הזקנים אומרים, אוי, אנחנו לא שווים כלום, אנחנו זקנים, אין לנו שום ערך. לפני כמה שנים היה כתוב, היה ספר שכתב אותו חילוני, על הרב שך. שמו, הרב שך, שם מפתח בידו, מפתח הממשלה בידו. אותו זמן רצו לעשות ממשלת המערב, בתו שינון, הרב שך, הרב שלום, נעם שמה בתל אביב, יד אליהו, דאפו זדה, נעם נאום השפנים. אמרתם הקיבוצניקים, אוכלי שפנים, אוכלי חזרים, במה אתם יהודים? במה? במה אתם יהודים? כיפור אינכם, שבת אינכם, כשרות אינכם, תפילין אינכם, במה אתם יהודים? ועל מחורת הגאון הגדול, חיים הרצוג, ראים יהודים בזכות היבלות שבידיים שלהם. איזה חוכמה עצומה. כל מי שיש לו יבלת, סימן שהוא יהודי. זאת אומרת, זה צחוק. ככה הוא ידע, מדבר. אז כאן אמר לו, עכשיו, אז כן, אם ככה, אם אנחנו לא שווים, דווקא,
בימי לו יש שני זכינים שנהלו המדינה כולה. יש שני זכינים, הרב כדורי והרב שח. הם החליטו שהממשלה תהיה ביד ימין. על אחר כך היה מנהם זגזג, אז הוא נפל. אין יותר גרוע משקר. את הימין, כך, נכון שהבטחתי, אבל לא הבטחתי לכם שהבטחתי. אבל חתמת, נו, קחתי מה שריתה עשויות מסגרת. מה שבחתי, מה המסגרת, עם הכל שקר, לא שווה כלום. עכשיו, כשמביאים לזכן ישן, אז הוא נרגע. אמרו לי, היין ישן. היין כמה שיותר ישן, כמה שיותר טעים, כמה שיותר טוב. לכן שאמר, יין ישן, שדעת זכנים, נוחה ממנו. רואים, היין מתיישן יותר נעשה טוב, אז, יין, אז גם אנחנו בסדר. יש בפתגם שאומרים, העולם שייך לסיילים, איזה דברים תראה. ושלחת איך ואילך. יוסף שלחת איך, מראה, תלכו מהר. הוא אמר להם, אל תרגיזו בדרך. אל תתחילו להתווכח בדרך, חכה תתחילו בדרך, אני רוצה לראות אותה בכמה שיותר מוקדם. כך היה. באו ליעקב, ואינו אמרו, שמע, עוד יוסף חי. הוא יפוג לבו. הכלל הוא שאסור לבשר לאדם צורה טובה בבטחת. לכן כתוב במדרש, לעתיד לבוא, לא הוא במקחת, מה שהגיע. בא אליהו נביא, עולה על הערים, רבותיי, עוד מעט גאולה לישראל. עוד מחר, גאולה קרובה, עוד מחר, הגיע המשיח. יום רביעי מגיע, ברוך הבא, שמענו עליך. שמענו בחדשות. ידענו בטוח, לא בטוח, הרבה פעמים יש לנו משחשך. לא, עכשיו זה אמת. הפעם נותן בשורה טובה במכה אחת. לכן כתוב במשלי, מים קרים ענב שעייפה, ושמועה טובה מארץ מרחק. העולם חושבים שהפסוק בא לשבח. לא, אסור לאדם עייף לשתות מים קרים, זה מסוכן. זה יכול להביא לו מים בריאות. לכן מים קרים ענב שעייפה, תביא אותה במכה אחת. אותו דבר, ושמועה טובה מארץ מרחק, תביא אותה לאט לאט. אל תגיד בבטחת. היה חכם אחד, גמרא בכתובות, 12 שנה למד מחוץ לבית שלו. הגיע יום אחד, הגיע הביתה, חזר הביתה, שתורת אותו, פתאום, קיבלה, פג לבה, מתה. אמר בו לנו, מעניה הזאת, חיכתה 12 שנה, ועכשיו היא תמות, עשה לה נס, וקמה. היה חכם אחר, עשה אחרת. אמר, אני שמעתי מה שקרה לו, אני עושה אחרת. מה הוא עשה? למד גם כן כמה שנים טובות מחוץ לבית, כאשר בא, שלח מישהו לבית, אמרו תלך לבית של פלוני, תאמר לה שבעלה עומד להגיע. טוב, הכינו אותה, נחלת הבאות. והוא נמצא בית המדרש, הכך ילך לביתו. בית המדרש, היה לה בחור, ב-12-13, אמרו הרב, יש לו קשייה. איזה קשייה בטוב טעם, חכם זה. חבל, חבל שהלכתי, מניתי בבית שלי, אלי בן כמו הבחור הזה. מדבר בשכל, בתבונה, בדעת, מה לעשות? הלכתי ללמוד, לא הפסדתי הרבה. בא הביתה, ברוך בא, ברוך בא, בינתיים, הגיע אותו בחור. הגיע אותו בחור, הוא כיבד אותו, זה תלמיד חכם, ידע לשאול שאלות, אז הוא קם לפניו, אמרה לו אשתו, יש אבא שקם לפני הבן שלו? מה קרה לך שאתה קם לבנך? זה הבן שלי? איזה יופי, מאיפה למד? למד, למד. אתה חשוב ששארת אותו מסתובב ברחובות. כולם שלחתי אותו שילמד, אז הרבה שני דברים. גם הבן שלו למד, וגם הוא למד. גם אשתו בחיים, הכל צריך להיות לאט לאט. לכן גם פה, אומר המדרש, שקודם כל הלכה לסרח בת השם. אמר העובד יודע לנגן בדיוק מה שאמרה סרח. שכחתי מה אומר. עוד יוסף חי, יוסף חי. תחלה, לא שמע, מה זה? יוסף? מי זה יוסף? יוסף, יוסף. יוסף. הבן שלך, הדוד שלי, היה מוכן לזה, אחר כך בא, לא רצה להאמין. אמרות, יוסף נתן לנו סימן שאתם לא עומדים ביחד, הגעתם פרשת עגלה ערופה, ומאז הוא ראית אותו. היי, מאיפה אתם עומדים? הוא נתן סימן כזה. הוא היה את העגלות, ותחי רוח יעקבים. אדם שמסר מדוכדך, רוח שלו מתה. אתה אומר לו, זו בשורה טובה, אתה מחיי אותו. תורה מלמד אותנו, פסיכולוגיה, מלמד אותנו איך להתנהג. כל החוכמות שבעולם יש בתורה. ספר בראשית, ספר היסטוריה של עם ישראל. אבל ההיסטוריה הזאת, כל מילה ומילה. זה דרך בחיים, דרך בחיים. עץ חיים היא למחזיק בה, וזה מוכר מאפשר. ברוך אתה לעולם, אמן.